טוב, שלום לכולם. יש פה שאלה בסיסית, מה הנושא של השיחה? למי שיש פה מחלוקת בין הגילים. אני מספר סיפורים על הרב אליהו, הרצאה למשפט העברי. להפך, כשהסבא רצה שאם לילדים יהיה סיפורים, אז כבר למשפט העברי. להרצות על המשפט העברי, משפחת רקובר, זה קצת אומץ צריך. אז אני אשלב ביניהם. סיפורים על הרב אליהו בענייני המשפט העברי. הולך? טוב. פעם הייתה פגישה בין הרב אליהו לבין שר המשפטים, לא יודע מי זה היה. אני יכול לנחש, אבל לא משנה כל כך. והוא שאל אותו שאלה, אומר לו, אם היום אתה, הרב אליהו, מתמנה להיות שר המשפטים של מדינת ישראל, איך תנהל מדינה על פי ההלכה? מה תעשה? מה תעשה ביום הראשון? מה אתם אומרים, מה היום עושה? ביום הראשון. איך ביום הראשון, בוא נשאל את זה יותר דרמטי. מגיע היום המשיח. אנחנו יושבים פה עכשיו, פתאום, תקיעת שופר של המשיח. המשיח בא, וראש הממשלה אומר לו, אדוני המשיח, הקינו לך, כולנו, כל העולם, כל עם ישראל, שב על כיסי. מה עושה המשיח ברגע הראשון? הרי המשיח זה לא מלאך, זה בן אדם. נכון? נמשך בשמן המשחה. מלך, כמו כל מלך, כמו דוד היה, משיח השם, שלמה נמשך, מלך, בשר ודם, פיקח, חכם, צדיק, ירא שמיים, אבל בן אדם. מה הדבר הראשון שהוא עושה? איך מנהלים מדינה? מה עושים? יש לו דוח חניה, משלמים או לא משלמים? נוסעים מעבר למהירות או לא נוסעים מעבר למהירות? מה עושים כל אלה שבית הסוהר? משחררים אותם או משאירים אותם? מה נראה לכם? מה? מה? משחררים? משאירים. נמנה את סבא נחום. מה סבא נחום יעשה? מה זה יעזור? זאת השאלה, זאת השאלה. הוא יודע את התשובות. הוא יודע את התשובות, בשביל מה קראתם לנו. החוכמה של סבא נחום זה לראות איך הדברים מסתדרים בלי שהוא מתערב. איך לראות איך הילדים והנכדים ממשיכים, איך התלמידים ממשיכים. באמת מה תהיה התשובה? שאלתי את אבא, נו, מה אמרת לו? אז הוא אומר, הדבר הראשון שהיינו עושים, זה היינו נותנים תוקף של תקנות הלכתיות לכל החוקים, כמעט. זאת אומרת, כמעט כל החוקים של דור חנייה ושל מהירות ושל בניין ושל אנשים שנמצאים בבית הסוהר, ולרוב בצדק, כן? של מיסים, של ארנוניות, הם חוקים שהם הם יכולים להיות תקנת חכמים. יש לחכמים סמכויות לתקן תקנות. אבל לא הכל. כי אם אתה אומר, טוב, אז אני היום אני אכשיר את כל החוקים ואני אהפוך אותם לדיני תורה, אז כבר כתב הרשב"א בתשובה, אם אתה לוקח את כל דינא דמלכותא ואתה הופך אותו לדינא, וגם בתחומים של שבהם התורה נוגעת, אז תיקח את כל ספרי התורה ותשים אותם בגניזה, תלמד רק ספרי חוקים, וברור שזה לא הכוונה, אבל יש מה שנקרא מצב ביניים. יש מצב ביניים, כמו שאנחנו יודעים שכשיהודים ישבו בארצות נחר והיו צריכים להתמודד עם בתי משפט שנקראו ערכאות של גויים, יש בהלכה, מסכת גיטין, הרבה הלכות שמתייחסות
לתוקף ההלכתי של שטרות שיוצאות בערכאות של גויים. האם אנחנו מתייחסים אליהם או לא מתייחסים אליהם? כמובן שאתה לא יכול שלא להתייחס אליהם. אתה לא יכול להגיד, אוקיי, אז אני אכפיף את עצמי בכל דבר בעניין אליהם. אז הוא אמר, הדבר הראשון שאנחנו נעשה זה ניתן תוקף הלכתי של תקנות ציבור, ואז נושיב צוות חכמים שיבוא ויבדוק כמה וכמה דברים. אבל כל דבר שתבדוק, אתה צריך לבדוק אותו קודם כל מהעקרונות. לפני שאתה יורד לפרטים, אתה צריך לשבת על העקרונות. ואני רוצה לומר את זה לכל הילדים שיושבים פה. זה נשמע כמו שאלה תיאורטית. דמיונית, מה יקרה כשיבוא משיח? זה לא כל כך תיאורטי ודמיוני. אני אספר לכם איזשהו סיפור שהייתי נוכח בו. זו הייתה הפגישה האחרונה של אבא הרב אליהו עם הרבי מחב"ד, עליו השלום. שנת תשנ"ב, נדמה לי בליל זין בר חשוון זה היה. וזו הייתה שיחה מאוד מרתקת, מאוד מפתיעה. ובין השאר הרבי מחב"ד עומד שם, אומר לרב אליהו, כל האנשים שהיו בחדר, יש אומרים שהמשיח בסוף הימים יבוא משיח, עתיד להגיע משיח אי פעם. הוא אומר, זה לא המציאות. המציאות היא שהמשיח עומד על סף הבית, והוא מחכה לנו שאנחנו נפתח את הדלת וניתן לו להיכנס. זאת אומרת, הציור הזה, כאילו אנחנו מדברים על איזושהי מציאות עתידית שתהיה לנינים שלנו, אולי, זה ממש תיאור מרחיק ואינו אמיתי בכלל. המשיח נמצא פה, פה ממש, הוא, כל המעכב שלו זה אנחנו. אין לו שום דבר אחר. אנחנו צריכים לפתוח את הדלת, והרב אליהו ענה ואמר לו, אפשר להשאיר את הדלת פתוחה. דהיינו, אל תחשוב עכשיו אנחנו מדברים על שצריכים עוד הדלת כבר פתוחה, אפשר להשאיר אותה פתוחה. ואם אנחנו מתייחסים לכל השאלה של איך מדינה צריכה להתנהל, זה לא דיון של אחרית הימים, אלא זה דיון של ימינו. אני אספר לכם איזשהו סיפור. סיפור שהיה. לפני, אמרנו סיפורים על הרב אליהו, נכון? אז מעשה שהיה כך היה. לפני, אני חושב, 10 או 11 שנים, הייתה מערכת בחירות, ו... שאלנו את הרב מה צריך לעשות כדי להביא את המשיח. אז הוא אומר, מאוד פשוט. תעשו חיבור של כל המפלגות הדתיות, וזה בהישג יד. אמרתי בליבי טוב, התחלתי לפעול. אני זוכר, גייסתי אז 50,000 שקל ממישהו. הלכתי למין הצמח, שאלתי אותה, תגיד לי בבקשה, סקר מה יקרה אם כל המפלגות הדתיות מתאחדות, מי יהיה ראש הממשלה? היא אומרת לי, אני יכולה להגיד לך בלי סקר, חבל לך על הכסף. אמרתי לה, אני רוצה סקר. אמרה לי, 50,000 שקל. אמרתי לה, קחי. טוב, היא חוזרת אליי אחרי איזה זמן ואומרת לי, אם אתם הולכים כולכם יחד, יש לכם 32 מנדטים, אתם מקימים ממשלה. זאת אומרת, מי שיעמוד בראש הקבוצה, הוא יהיה ראש הממשלה. הוא יהיה שר האוצר, הוא יהיה שר הביטחון, הוא ימנה את שר המשפטים, הוא ימנה את החוק, הוא קובע את החוקים. קרה או לא קרה? קרה או לא קרה?
טוב, אני אספר לכם מה קרה. היה איזה עשיר אחד, קראו לו זאב וולפסון. שמעתם את שמו? קרן וולפסון. קרן וולפסון. יש הרבה בתים, וולפסון. עשיר גדול, הוא היה יהודי בן 82 באותם ימים. ובאתי אליו, יש לו איזה מלון שלו, בקומה יש לו קומה שלמה ששייכת לו. אני יושב איתו, אני אומר לו, באתי אליך בשליחות אבא. אומר לי, מה העניין? ספר לו. מוציא את הסקר, אמר אותו, תראה, הנה הסקר. והיא אמרה לי, בסקר, דע לך, מניסיוני רב השנים, אני אומרת לך, כשזה יקרה, זה יהיה הרבה יותר חזק. אנחנו סוקרים מצב נתון, אבל בחיים החיים דינמיים, זה יהיה הרבה יותר מ-32. זה יצטבר יותר. אני מוציא את הסקר, הוא יהודי פיקח, אומר לי, שמע, אני כל שנה תורם 60 מיליון דולר למען עולם התורה. אני עכשיו כבר בן 82. מה אני צריך את הכסף שלי? אני מוכן לשים את כל הכסף שלי בשביל זה. אומר לי, תחשוב רק מבחינה כלכלית. מה זה 60 מיליון דולר בתקציב המדינה? כלום. אם אתה שר האוצר, אם אתה שר המשפטים, הכל שלך. אתה קובע הכל. למה לא? מיד. מה אני צריך לעשות? הוא אומר לי. יודעים, 82, אני לא מתקרב לגיל שלו. אני אומר לו, גש לרב אליושב. אז הוא, אל תתפסו אותי לשנים, אבל הוא היה אז חי. אמרו לי, אני ניגש. הלך לרב אליושב, הלך לרב עובדיה. הלך לדבר, והוא איש עשיר יענה הזאת, לפעמים אומרים את זה באופן שלילי, במקרה הזה זה היה באופן חיובי. והוא בא ואמר, למה לא? כאילו, מה כבר הוויכוחים? על מה הוויכוחים? יש פה שאלה מאוד פשוטה. יהיה או לא יהיה משפט התורה? יהיה או לא יהיה על פי הלכה? יהיה או לא? מה השאלה? יש, הנה אפשרות, עובר לעשייתם. אתם מבינים רק את המשמעות? אני רק רגע עוצר. מה המשמעות? אתם מבינים איך הצבא, איזה מהפכה זה בצבא? איזה מהפכה זה במשרד החינוך? איזה מהפכה זה בכלכלה? איזה מהפכה זה מערכת המשפט? איזה מהפכה זאת? אסף את כל חברי הכנסת הדתיים. נסיס אותם מתוך חדר. אמר להם, תקשיבו, הנה הסקר, הנה התוצאות, הנה הרב יושב, הנה הרב עובדיה, הנה הרב אליהו, מה אתם עושים? כולם חייבים לו. הוא תרם לכל אחד מהם סכומי עתק. מה אמרו לו? לא, לא מבורש. הצענו כבר, גם את זה כבר פתרנו, כבר הצענו הצעה על מי בראש אז. הצענו את אלי ישי, אמרנו, בוא, אתה תהיה מורון, תראות בראש. אז הוא היה מפגר גדולה. עומד חבר כנסת אחד ואומר, אני מתנגד. אמרו לו, למה? הסקר לא נכון? האם לא? ראית, תחבר את הכוחות, הנה המספר, המספרים מדברים, כאילו מה, למה לא? הוא אומר, הסקר נכון, ולפי דעתי התוצאות יהיו הרבה יותר טובות מהסקר. אבל אנחנו לא ראויים להנהיג מדינה. אין לנו את הכלים להנהיג מדינה. כשאני שמעתי את הסיפור הזה, אז לא היה לי סכין באותו רגע ביד, אבל היא הסכין, היא עושה קריאה.
על הדבר הזה. אתם מבינים מה הבעיה? אין בעיה טכנית. איך יש בעיה איפה? בראש. יושבת בראש. נחזור לסיפור של הרבי מחבד, ואומר, אל תגידו משיח, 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 הוא יושב על הפתח של הבית שלך. דופק, תפתחו לי, קר בחוץ, יורד גשם, חם בחוץ, תפתחו לי, רחמנות, תפתחו. ואנחנו, אולי תבוא מחר, אולי עוד כמה זמן. זה לא סיפורים מעשיות, זה סיפורים שאני הייתי נורח. זה לא יספרו לכם סיפורים. סיפורים שהייתי נוכח. בידינו. זה הכל בידינו. צריכים אחריות. לא רק אומץ. אחריות. אתה מוכן לקחת אחריות על המדינה? אתה מוכן לקחת אחריות על צה"ל? אמרו לי כמה ח"כים דתיים, אנחנו לא לוקחים אחריות על צה"ל. אנחנו לא מתגייסים, לא יכולים לקחת אחריות על הדברים האלה. זה לא באחריות, אנחנו לא יכולים לקחת אחריות. אחרי אמרו לי, לא יכולים לקחת אחריות על הכלכלה. לא לוקחים אחריות על הכלכלה, לא על צה"ל, לא על המשפט. מה אתה מתפלל? סגור את הסידור. אני מדבר פה לפני משפחת רקובר. מוריי ורבותיי, אני רוצה לומר פה לכל הילדים, בטח לכל הנערים והנערות, על אחת כמה וכמה לכל הבוגרים, זה מחייב. אחריות, אומץ, שליחות. שלא יגידו לכם, זה לא בידינו. אני לא מספר לכם סיפורים ששמעתי. אני מספר לכם סיפורים שהייתי נוכח. נוכח. וכל אחד יכול לקחת נייר ועצר עכשיו את החישוב. זה שאלות תודעתיות. אומר, אומר הארי הקדוש, גלות וגאולה, איפה זה מתחיל? בראש של הבן אדם. בראש. אם בראש אתה בגאולה, אז אתה בגאולה. ואם בראש אתה בגלות, אז אתה בגלות. הוכחה? אתן לכם שתי הוכחות פשוטות. כשעם ישראל יצא ממצרים, איפה הראש היה? חלק מהם הראש שלהם היה בחצילים, בקישואים, בדגים. של מצרים, וכל הזמן אמרו, אנחנו רוצים לחזור למצרים. אה? בראש אני אשים במצרים. אתם מבינים? 10 מכות, אנחנו לבטלה. קריאת ים סוף, נבטל אותה. מתן תורה, גם נבטל אותו. מה ענני כבוד, נבטל. העיקר, קישואים. חצילים. חצילים ושומם. כי בראש הוא תפוס בבצלים, עם הריח של הדגים בבצלים. שם הוא תקוע. אם שם הוא תקוע בראש, לא יעזור לו כלום. 10 מכות, אנוכי השם לוקחה, לא יעזור לו. אבל אם הראש שלנו נמצא בגאולה, הכל נראה אחרת. דוגמה, לא תתנו אתם דוגמה. מישהו שהיה בגלות באופן פיזי, ובראש הוא לא היה בגאולה. שרנסקי. עוד. מרים הנביאה. מרים? מרים הנביאה. עוד. מה? איך? אגרה. אגרה. עוד. הרבי מלובביץ'. עוד. אני יש לי דמות אחרת. כל מה שאמרתם נכון, יש לי עוד דמות. יוסף.
מישהו פעם אמר לי את זה, פתח לי את העיניים. אני אצייר לכם את הציור, תגידו לי אתם אם הציור הוא נכון, כן? מה הייתה הסיבה שבגלה זכה יוסף להיות משנה למלך? איך זה קרה? האם כשהוא היה בכלא, הוא התנהג כמו עבד או כמו מלך? אה? הוכחה? הוא קם בבוקר, הוא נמצא בכלא, הוא פוגש את שר המשקים ואת שר האופים. בתוך כלא, בתוך בור, לא בבית כלא בישראל, אלא בבית כלא במצרים. לא בבית כלא היום, בבית כלא לפני 3,300 שנה. לא אצל מלך, לא במדינה דמוקרטית, אלא בדיקטטורה רצחנית. המלך קם בבוקר, יום הולדת, תולה את זה, מעלה את זה. איך אדם צריך להיות בכלא? שמח או בדיכאון? בדיכאון. הוא פגש את שר המשקיעים ואומר לו, תגיד לי, למה אתה לא מחייך הבוקר? למה אתה לא שר? למה אתה הולך ככה עם פנים באדמה? תשיר, תגיד מודה אני, תרקוד, מדוע פניך רעים היום? לא יודע, נפלת על הראש, אנחנו בכלא. מה אתה רוצה שאני ארקוד בכלא? אמר לו, כן. שתהיה שמח בכלא? כן. בוודאי, מה? תודה, תגיד תודה להשם, אתה נושם. ושר המשקים לא נתן לו בעיטה ומעיף אותו, אמר לו, אתה יודע, יש לי סיבה למה אני עצוב היום. באמת כל יום אני שמח, אבל היום יש לי סיבה למה אני עצוב. למה? חלמתי חלום. בזכות השאלה הזאת, מגיע יוסף בסוף לפני פרעה. אם לא הייתה השאלה הזאת, הוא לא היה מגיע לפני פרעה. נכון? מסכימים או לא מסכימים? אני רוצה לשמוע תשובה, כן או לא? בדרך הטבע. אבל בדרך הטבע זה גם... אלוקים עובד בדרך הטבע, אין השכינה שרואה לחכם וגיבור וישיב. אני שואל בדרך הטבע, את כל הילדים, הנערים, הנערות, המבוגרים. בלי השאלה הזאת, הוא היה מגיע לפני פרעה? לכאורה לא. זה היה המסלול שדרכו הקדוש ברוך הוא הוביל את יוסף להגיע לפני פרעה. הוא לוקח אחריות. הוא חושב כמו מלך. הוא חולם כמו מלך. כשבא פרעה ואומר לו, מריץ אותו מן הבור ובא לפני פרעה, עומד לפני פרעה עבד או בן מלך? אלוקים ינה את שנו פרעה. ועכשיו תשמע פרעה, יש לי משך עצות, ואתה ירא פרעה, איש נבון וחכם, איש איתי עולה את מצרים. אומר פרעה, וואו, אתה, אין נבון וחכם כמוך. כשהוא היה עבד, הוא כבר חושב כמו מלך. עם אחריות, עם חשיבה, עם התבוננות. מתוך זה גם השראת שכינה. מתוך זה לוקים עניין את שלום פרעה. ואז הוא, כשהוא נוחת להיות משנה למלך, הוא היה שם תמיד, הוא לא היה צריך להתהפך. לעומת זאת, כשעם ישראל יוצא ממצרים, הם צריכים לעבור תהליך ענק, הם עוברים אותו, של השתחררות מנפש עבד, נפש שפלה, לנפש מלך, נפש גבוהה. זה תהליך. אומר האבן עזרא, איך ייתכן? 600,000 גברים עומדים ומאחוריהם 600 רכב ברזל. אם נתאר את זה בלשוננו, אם אומרים להם, רגע, הם 600, אתם 600,000,
כל אחד מרים אבן, אחד, שתיים, שלוש, שופ! מה קורה ל-600 רכב ברזל? פירמיד על כל אחד. הם נגמרים ברגע אחד. למה זה לא קרה? למה זה לא קרה? כי הנפש הייתה נפש שפלה. כשנפש שפלה, אומר השם, אני אלחם לכם, אתם תחרישו. אתם לא מסוגלים. הנפש הייתה נפש עבד. לוקח להם 40 שנה להשתחרר מהמקום הזה. ואז להכות את סיחון ואת אוג ואת הענקים בחברון. זה מתחיל ונגמר בנפש של הבן אדם. ומה שמונע אותנו בדור הזה, זה אנחנו. זה לא לפיד, ולא ביבי, ולא גנץ, ולא אף אחד אחר. צריכים שזה בגרות ואחריות. אני רוצה לומר לכם עוד משהו. מאוד משמעותי. כל אחד מאיתנו חושב, איך יקבלו את זה החילונים? יגידו הדתה, יגידו כפייה, יגידו גבעה, יעשו הפגנות. אני חושב שזה לא נכון. זאת אומרת, תלוי איך אנחנו נעשה את זה. יש בפרשת השבוע שנקרא, אזהרה נוראה. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כשאתם מגיעים לארץ ישראל, אל תאמר בלבבך, בצדקתי הביאני השם לרשת את הארץ. אל תאמר. כן? לא בצדקתך אתה בא לרשת ארצם. כי אם ברשעת הגויים ההם, בזוכרו את השבועה שנשבע לאבותיך. יש מקום שבו אדם מרגיש צדיק. ראה להרגיש צדיק או טוב להרגיש צדיק? ראה אותו. מה, להרגיש רשע? אני אגיד לכם, יש לפעמים צדיק שמרגיש זכוח. מי היה כזה צדיק שמרגיש זכוח? היה צדיק אחד גדול שהיה מרגיש זכיחות. קראו לו ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט הקורא לו צדיק, היה גדול הרשעים בעולם, אבל הוא לא התחיל ככה. ירובעם בן נבט היה צדיק. התורה שלו, הגמרא אומרת, הייתה שלמה, לא היה בה דופי. וכשהוא היה לומד תורה עם אחיה של עמי, אומרת הגמרא, כל חכמי ישראל היו בעיניהם כעשבי השדה. זה נקרא כבר זלזול, זכיחות, נכון? מה? לא שומע, דברו בקול. יש פה זכיחות. מהזכיחות של הצדיק הזה, הגענו לעגל הזהב. לשני עגלי זהב, לא אחד, שניים. שכפול. וזה מקום מאוד מסוכן. יש, כתוב במדרש, על זכריה. זכריה זה אחד הדוגמאות הכואבות ביותר שיש בחורבן הבית. כולנו מכירים את הסיפור על זכריה, שהוא עומד בבית המקדש הראשון, ונותן מוסר לעם ישראל. וזה היה, אומרים ביום כיפור, הוא עומד בעזרה, ורוצחים אותו.
והאדם שלו מפעפע. וכשמגיע נבוזרדן, רב הטבחים של של בבל, הוא רואה את אדם מפעפע, אומר, מה זה אדם מפעפע הזה? בדרך כלל אני רצחתי המון אנשים, אחרי כמה שעות, אדם מתייבש. מה קורה פה? מה זה? אמרו, אדם זבחים, אדם עולות. החבר'ה מספרים שהוא, על אדם של זכריה, טבח מאות אלפים. עשיתי פעם חשבון, נדמה לי, כמה? 890 אלף, אני חושב. כמות עצומה. עד שהוא בעצמו אומר, וואו, איזה רוצח אני. הוא נבהל מה... והפסיק. אמר לו, תפסיק לרתוח. כבר כמה אנשים כבר הרגתי על אדם שלך. אז זכריה נרגע. כתוב במדרש, זכריה כעס. ואולי זו הטעות שלו, שהוא היה עומד מעל לעם. אומר, אני חתן המלך, היה לו כל מיני יחוסים, וכשהוא מדבר מעל העם, אז התוצאה הייתה כזאת. אז אנחנו לא מאשימים אותו, אבל אנחנו עומדים מהטעות הזאת. אני אומר פה לכל הילדים, לכל משפחת רקובר, תקשיבו טוב, טוב, טוב. זה לא שיעור במשפט עברי ולא סיפורים על הרב אליהו, זה אורות חיים. אתם צריכים ללמוד מהסבא שלכם אחריות, מוכנות, בלי טיפת זכיחות, בלי טיפת צדקנות. אבל אחריות, זה בידיים שלנו. זה מחכה לנו שיפתח את הדלת. לאף אחד אל תחכו. אל תגידו, הוא יעשה. שמעתם? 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 אני אומר לכם את זה, זה לא סיפור המעשיות. זו אחריות. אחריות. אם לא ניקח את האחריות, אף אחד לא יגיש לנו אותה למגש של כסף. וכל אחד פה יכול. נשמע כמו שיעור מוסר, אה? אבל זה הסיפור האמיתי. זה ממש בידינו. זה ממש עומד על פתח ביתנו. זה לא בא משום מקום אחר. בסופו של דבר, לקחת אחריות, זה בדיוק התכונה שממנה יוסף מתחיל. וזה מתחיל היום. יוסף לא התחיל כשהוא עמד לפני פרעה. יוסף התחיל כשהוא היה ילד. וכל החיים שלו הוא התמודד עם זה. לא שלא היו טעויות, היו טעויות. היו פה ושם, מסלסל בשערו, פה יש כמה טעויות בדרכים. אבל גם כשיש טעות, מתקנים, ממשיכים. עכשיו בסדר, בתור משפחת אליהו, אני גם אברך אתכם. רוצים ברכה? זה קצת מסוכן הברכות שלי. אתם רוצים ברכה? אז תעמדו. והנועל שלנו זה שכל אחד פה יברך את השני. שתי ידיים אחד על השני. נו, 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 כל זוגות, זוגות, זוגות. שתי ידיים אחד על השני. שתי ידיים, על הראש. כן, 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 כן. ולא, על הראש, על הראש. אל תהיו לי אשכנזים פה. תגידו, מי שברך? נו, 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 תמשיכו. לא, הוא, אליי, בכל הלב, הוא יברך. נו,
וכן יהי רצון ונאמר אמן. יהי רצון שתזכו להגיע ליום, שלא תגידו אנחנו נכדים של רק עובר, אלא שהוא יתגאה בכם, תגידו, אלה הנכדים שלי, אלה הילדים שלי, במהרה בימינו אמן.